שלום חברים, כאן אריאל ואנחנו בסרטון חדש, ואני ואח שלי הולכים להראות לכם פרטים על השרת ששיחקנו בסרטון הקודם. אז יאללה, בוא נתחיל. ואם אתם רוצים, זה השם של השרת. יאללה, בוא נתחיל. אז בשרת יש כאן הרבה דברים. כאן זה הספון, ואם אתם לוחצים על כאן, אז אתם נכנסים למקום כאן. יש כאן הרבה משחקים כמו עם המגן, אקס, מייס, קריסטל, סורד, קסדה. יש כאן את כל המשחקים האלה, גם פה עוד יש, ואתם יכולים להיכנס לזה. בואו אני אראה לכם דוגמה. אנחנו יכולים להיכנס עכשיו, אני ואח שלי ניכנס למייס בשביל שנוכל להיכנס לכל דבר כאן, אז צריך ללחוץ על זה, ואז אחרי זה מחכה עד שמישהו נכנס. הנה, סתכלו. ואם אנחנו עושים, והנה נגיד, אפשר לכם פה. אתם רואים? יש כאן כאלה משחקים. ואם רושמים בצ'אט, רושמים כאן סלאש דול, ואז עושים רווח וכותבים את השם של מי שאתם רוצים לשחק איתו. נגיד, הנה, אני רוצה לשחק עם זה. ואז אחרי זה אתם צריכים לבחור לאיזה מצב אתם רוצים. על מייס, על זה, על הכל. זה בינתיים על זה. עכשיו אנחנו נראה לכם עוד גיים. יש כאן עוד דברים, כמו יש כאן מקום של מקלות, ואם אתם לוחצים על זה, תסתכלו מה, אתם מגיעים לפה, ואז פה אפשר להעיף אחד את השני. הנה, אפשר לשחק פה ככה. אוקיי, כשאני מרביץ למשהו זה מעיף אותו רחוק יותר. כל פעם כל משחק אני מקבל אנדר פרל, אבל כשאני הורג מישהו אני מקבל עוד אנדר פרל. שעם אנדר פרל אתם יכולים, נגיד, אתם נופלים, ויש כאן בלוקים שכל כמה שניות נעלמים. יש כאן כזה דבר שאתם לוחצים על זה, ויש לכם ל10 שניות ספיד בוסט. יש כאן עוד משהו שאתם שמים את זה על הרצפה. מסתכלים על איפשהו, זה מעיף אתכם לשם. ודבר אחרון, שאני יכול לזרוק את זה על אנשים, וזה פוגע בהם, זה הורג אותם. כאילו זה מרביץ להם. הנה, אני אתקיל את זה. יכול להיות ככה. בוא נעבור לדבר הבא. וגם יש כאן עוד דברים שאתם יכולים ללחוץ על היהלום, על האמרד, ואתם יכולים ללחוץ כאן על הדברים שאתם יכולים לקנות כאן עם הדברים שאתם הורגים, אתם משיגים כאלה קוינס. אתם יכולים לקנות כאן דברים כמו קסדה, מכנסיים, חולצה, ויאללה, עכשיו אנחנו באמת נעבור לדבר הבא. טוב, הדבר הבא זה הקריסטלים. אם אתם לוחצים על זה, אתם נכנסים לפה. יש פה, יש כאן קריסטל PVP. טוב, אפשר להילחם פה. קריסטל PVP עושים פה. טוב, בוא נעבור לדבר הבא. טוב, הדבר הבא זה, יש כאן לייפסטייל. אם אתם נכנסים לזה, אז יש כאן דברים. אתם על ההתחלה מקבלים כאן ארמור וכל הדברים האלה. אם אתם הורגים מישהו כאן, אם אתם הולכים לכאן אחרי זה, אתם יכולים להרביץ אחד לשני. ואז אם אני הורג, תהרוג אותי.
אם הורגים אותי, אז יורד לי לב. עכשיו יש לי 9 לבבות למטה. ואם אני הורג, אז אני מקבל לב. ואני אראה לכם דוגמה. אלירן, בוא אליי. אוי. אז בקיצור, אם אני הורג, אני מקבל לב. אבל אם מישהו יבנד עליי בואי. טוב. יאללה, בוא נעבור לדבר הבא. טוב, הדבר הבא, אם אתם נכנסים כאן לבן אדם הזה, חרב נדרייט, אתם מקבלים משהו, ארמור רנדומלי ודברים. ונגיד אני קיבלתי כאן ביצים, אני אראה לכם מה זה עושה. אוקיי, פשוט נלחמים פה, נלחמים פה עד... הביצה הזאת, אם אני זורק את זה על מישהו, זה... נו, משתגר, אני משתגר. הוא הולך לאיפה שאני הייתי ואיפה... יש כאן עוד דברים. אני לא יכול להסביר את זה עכשיו, כי יש כאן הרבה דברים. טוב, בואו נעבור לדבר הבא. יש כאן עוד משהו שאני לא יודע מה עושים בו, ויש כאן זה כמו מה שהיה מקודם, אבל זה, אז אתם נכנסים, אם אתם נכנסים לזה, אתם יכולים כאן, עפים כאן, ואז מוצאים נגיד את זה, אז אתם חוצבים את זה, ואז אחרי זה אתם יכולים לקנות עם זה דברים. ואפשר להרביץ. ואני יכול להילחם כאן. אפשר להילחם. לי יש קצת דברים פה. טוב. אז מקווה שנהניתם, ויאללה ביי.